כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. בוגה על אופטימיות, על גיבוש אפילו, בעקבות הניצחון הזה על הפועל ירושלים, אבל במקביל גם רוצים לראות אופטימיות מול קבוצה שמאוד מכבדים במיוחד בצד ההתקפי שלה, וזאת מהרצליה. כשהוא רוצה אני לא יודע כמה הוא יכול לשמור את אותו. אבנס, מסירה רע, ואן בליט שם, כהן ניסה לעצור אותו בעבירה, לא הצליח, ואן בליט עכשיו עד הסוף, והנה הנקודות. ההצלחה שלו כמה דברים נכבדים באוזן. יובן בליט עכשיו על ג'יי כהן, יש לו נקודות, זה גם עבירה. אורופולוס הוא בא וביטל את פסק הזמן לפני שהכדור נכנס, השאלה אם עכשיו מתחבק. הנה בב עכשיו, בוא נראה מה הוא רוצה לעשות, לא יכול לחדור. ואן בליט לשלשה, כמה קור רוח, כמה קוליות יש בשחקן הזה. מצליח להשתלט על הכדור, להקדים שם את אבנס. הוקר, יש 8 שניות להתקפה. כדור טופ עם הלבן בליט, מרים עליו את השומר, ועושה עוד 2 יפות. אז בוא נראה מהלך אחרון, הנה הפיק אנד רול הזה על הרגליים של ריינולד. ריינולד עכשיו זה ששומר על ואן בליט. הרצליה בהרכב הנמוך שלה, עם דורסון בעמדה מספר 4. בב, מחזיר להוקר את הכדור. ריינולד עכשיו ניסה לעצור, הולכים לוואן בליט מתחת לסל. כולה כדורסל יפה עכשיו של הרצליה. הנה בב. ואן בליט, שלשה, בדויה. בוא נלך למהלך האחרון ותראה את התזמון בהתקפה של הרצליה. זה כאילו פיק אנד רול ספרדי, פיק אנד רול בחסימה גבית, וכאן דרק וויליאמס חייב להתחייב ולנסות לעזור פנימה. מקבל את זה עכשיו דוסון, מכניס אותו לוואן בליט. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל